עברו יותר משבועיים מאז שהנוט 20 אולטרה אצלי, ואחרי הביקורת הקשה שנתתי לו בסרטון פתיחת הקופסה, הרגשתי מחויב לסקירה הזאתי בכדי להבין ולבדוק לעומק את הבעיות שציינתי, ולהחליט בסופו של דבר אם שווה לקנות אותו. אז בתור התחלה חשוב לי להבהיר משהו. למרות שאני לא אמרתי שאני ממליץ לקנות אותו, זה עדיין לא אומר שהוא גרוע. הגרסה שנמכרת בארץ היא ללא ספק לא הגרסה הכי חזקה או הכי טובה שלו, אבל בין זה לבין להיות טלפון גרוע יש עוד דרך ארוכה. אחרי ששמים מאחורינו את זה שהוא פחות טוב מהגרסה האמריקאית, ושאין בארץ את גרסת ה-12 גיגה רם, או את גרסת ה-5G, ומקבלים את זה שהוא לא הנוט הכי טוב שיש בעולם, אפשר להתחיל לבחון אותו כהנוט הכי טוב שסמסונג מציעה לנו בארץ. כן, זה עדיין אכזבה גדולה למי מאיתנו שתמיד רוצה את הטוב ביותר. תכלס, ה-S20 אולטרה שיצא בתחילת השנה יושב על אותה משבצת של הנוט, פשוט הוא הגיע ללא העט. והנוט 20 אולטרה, שאומנם לא מציג עדכון ענק למה שהיה ב-S20 אולטרה, כן מדייק אותו והופך אותו למוצר הרבה יותר מוגמר. בסופו של דבר יש פיצ'רים בנוט 20 אולטרה שהם ברמה הגבוהה ביותר, אבל יש גם כמה בעיות, אז נתחיל מהטוב, כי למה לא? העיצוב <עיצוב> שלו מעולה בעיניי, אני גם ככה אוהב יותר את הנראות של משפחת הנוטה היותר מרובעת, מערך הצילום שלו נראה הרבה יותר טוב מאשר ב-S20 אולטרה, למרות שהוא עדיין הרבה יותר בולט ממה שהייתי רוצה שהוא יהיה. הוא בנוי ברמה הגבוהה ביותר, איכות ההרכבה, עמידות במים, זכוכית חדשה של קרונינג, רמקולים מעולים, מיקרופונים טובים מאוד. זה עדיין קצת מוזר לי שהעט עבר צד, אבל גם לזה מתרגלים בסופו של דבר. יש לו מסך ענק ומדהים, כמעט 7 אינץ', אם זה משהו שאתם מחפשים בטלפון, אם כי הוא לא נותן לנו את האופציה של 120 הרץ ב-Quad HD, שהמתחרה שלו, ה-OnePlus 8 Pro, כן יודע לתת. אבל... זה עדיין אמולד, עדיין אמולד של סמסונג, מה שאומר שהצבעים מדהימים, הבהירות סופר גבוהה, החדות מטורפת, וה-120 הרץ, למרות חוסר היכולת לעבוד ב-Quad HD, עדיין נותן חוויית שימוש מעולה. הכל זז סופר חלק וקשה לחזור אחורה אחר כך לטלפונים עם 60 הרץ. אמרתי את זה כבר בעבר ואני אגיד את זה שוב, אני לא באמת יכול לראות את ההבדל בין Quad HD ל-HD full HD במרחק כזה של 40 סנטימטר מהעיניים, אבל זה שוב מחזיר אותנו לאותו דיון של ההתחלה. הטוב ביותר, לדעתי, אמור לתת 120 הרץ ב-Quad HD. אם Oneplus יכולים, סביר להניח שגם סמסונג יכולים. סורק טביעת האצבע שלו סוף סוף עובד טוב. בכל הדגמים האחרונים של סמסונג שבדקתי, תמיד הרגיש שהוא לא מספיק מדויק או לא מספיק מהיר. פה זה פעם ראשונה שהוא מרגיש לי סבבה לגמרי, עדיין לא טוב כמו סורק טביעת האצבע הרגיל, או כמו סורק האופטי של וואן פלאס, אבל בתקופה הזאת שזיהוי פנים הפך להיות לא כל כך שימושי עם כל עניין המסכות וכו', סורק טביעת אצבע זה מאוד מאוד חשוב, ופה הוא בהחלט עובד טוב יותר. עוד יתרון הוא ה-S-PEN. למרות שהיום ניתן למצוא S-PEN גם בנוט 10 לייט הממש ממש זול וזה כבר לא נחלת המכשירים היקרים ביותר, הנוט 20 אולטרה מציג את הסטיילוס המתקדם ביותר שראינו מסמסונג עד היום. הוא עמוס בפיצ'רים שנרכשו לאורך השנים, כמו תפעול הנוט בעזרת מחוות באוויר, צילום בעזרת הכפתור של ה-S-PEN, התפריט של העט שכולל קיצורים מאוד מאוד שימושיים כמו כתיבה על צילום מסך, שזה מאוד פרקטי או קיצור ליצור של גיפים, אם אתם אוהבים גיפים. האופציה לעשות ארדודלס, שהיא מאוד מאוד מגניבה, היא לא כל כך שימושית, אבל זה בהחלט מגניב. יש לנו את האופציה לתרגם מילים שמרחפים מעליהן עם העט, שזה דבר סופר שימושי, בעיקר למי שקורא מאמרים מסובכים בשפות זרות. יש לנו את הקיצור לכתיבת פתקים מיד שאנחנו מוציאים את העט, ובכלל, כל אפליקציית הפתקים של סמסונג מקבלת משמעות שונה לגמרי ברגע שיש גם את ה-S-Pen. וכמובן השדרוג העדכני ביותר, שנותן לנו זמן תגובה קצר בהרבה, 9 מיליסקנד ליתר דיוק, שגורם לאספן להרגיש הרבה יותר רספונסיבי, שזה פשוט מעולה. מאוד נוח לי לעבוד עם האספן. דברים כמו עריכת תמונות, ייצור של גיפים, העלאת פוסטים, כמובן של חתימה על מסמכים דיגיטליים, אבל הבעיה הכי גדולה איתו, היא שלא נוח באמת לכתוב בכתב יד על ה-Note. למרות שהוא מאוד גדול ביחס לטלפונים אחרים, ביחס למסך שכותבים עליו, זה פשוט לא מספיק, וכל מה שאני כותב תמיד נראה כמו איזה כתב קדמונים כזה, לא משנה כמה אני מתאמץ. עוד יתרון מאוד גדול שהנוט 20 אולטרה מציע, הוא למעשה אין סוף הפיצ'רים, שלרוב אנחנו כבר לא מציינים אותם כי כולנו מכירים. סמסונג דוחפים פה כמות מטורפת של פיצ'רים, חלקם ייעודיים לנוט 20 אולטרה וחלקם קיימים ברוב המכשירים של סמסונג. כמו לדוגמה עבודה בחלונות עם כמעט כל אפליקציה וכמעט בלי הגבלה. בלחיצה ארוכה על אפליקציה ניתן לפתוח אותה בחלון נפרד ואפשר ככה לפתוח כמות מאוד גדולה של אפליקציות ולעבוד במקביל. יש לנו גם את האופציה לצמצם אותם לבועות קטנות עם גישה מהירה, דבר שעובד מעולה, עוד יותר טוב אפילו, עם האספן. יחד עם זאת, ניתן גם לפצל את המסך ולעבוד עם שלוש אפליקציות במקביל, כמו שיש לנו בגלקסי פולד, ועל זה לפתוח עוד חלונות נוספים. יש לנו גם פה את האופציה להצמיד אפליקציות לרם, בכדי לוודא שהטלפון לא יסגור אותם במקרה שהוא צריך לפנות זיכרון. יש לנו את האופציה הזאת של לחבר את ה-Note ל-Windows מה שייתן לנו אופציה לתפעל את הטלפון דרך המחשב דבר שיכול להקל על העברת קבצים או בכלל פרודקטיביות בעבודה זה סופר שימושי עוד שיפור מאוד גדול נכנס לדקס. היום לא צריך לחבר את ה-Note 20 Ultra למסך עם כבל והדקס פשוט עובד דרך ה-Wi-Fi ועובד מעולה ה בעצם נכנס למין מצב מחשב כזה, ואז מקבלים על המסך שאליו התחברנו דסקטופ אמיתי עם אפליקציות שפתוחות בחלונות. הפיצ'ר הזה עם הזמן יכול להפוך להיות מאוד מאוד שימושי, כאשר אפשר לעשות יותר ויותר פעולות שהיינו רגילים לעשות בלפטופ, בטלפון. וזה יכול להיות להיט. המסך של ה יכול לשחק כמשטח עכבר במצב הזה, אבל הוא ידע לעבוד גם עם עכבר שמחובר לטלוויזיה חכמה, דרך בלוטות' או USB, שזה גם אחלה. ובאמת, יש כאן עוד מיליון פיצ'רים בנוט 20 אולטרה ואפשר לעשות סרטון שלם רק על כל מיני פיצ'רים ופונקציות שמסתתרות פה וזה ללא ספק אחד היתרונות הגדולים של מכשירי סמסונג ומכשירי הנוט בפרט. עוד יתרון שמצאתי פה הוא במערך הצילום ובמצלמה. ב-S20 אולטרה אמרתי שהחיישן הענק של ה-108 מגה פיקסל הוא לא בשל ופה מרגישים שבחצי שנה האחרונה שבין ה-S20 לנוט, סמסונג נתנו עבודה והמצלמה הרבה הרבה יותר טובה. כמו שכבר אמרנו כמה פעמים, יש חשיבות גדולה יותר לתוכנה של המצלמה מאשר לחומרה. וגם אם יש לך חומרה שהיא פשוט מטורפת, ברגע שהתוכנה לא יודעת להוציא ממנה את המיטב, היא לא שווה הרבה. אז ה-Note 20 אולטרה נותן תוצאות טובות מאוד, עדיין מאוד סמסונגיות, בצבעים, בניגודיות, באובר חידוד ועדיין יש נטייה של המצלמה להעלות את החשיפה על פני העלאת הרגישות, מה שגורם לטשטוש מדי פעם בצילום. בתיאורה אידיאלית אפשר להוציא תמונות מדהימות, ובתכל'ס זה מה שבאמת חשוב. גם פה בגלל שהחיישן ענק, עומק השדה מאוד ניכר, והאמת שאני לרוב אוהב את זה, בעיקר בתמונות יותר אומנותיות כאלה. לפעמים זה יכול להיות קצת חיסרון אם יש הבדל בפוקוס בין האובייקטים שעומדים במרחקים שונים מהעדשה, אבל אפשר ללמוד לעבוד עם זה. המצלמה האולטרה רחבה מרשימה ביותר, מרגישה יותר חדה מאי פעם עם צבעים מעולים ותוצאות שפשוט אהבתי. מצלמת הזום פי 5 מנגד היא לא להיט בשום צורה, ברגע שהתאורה קצת לא טובה מיד הכל נמרח ונראה פשוט לא טוב. גם הקטע של הזום פי 50 לא שווה כלום כן, זה מרשים שאפשר להגיע לברסטיליות כזאת מטורפת עם טלפון אחד מנקודה אחת, אבל ברגע שמצלמים בזום פי 50, הכל מרוח בצורה די מבישה, תכלס פשוט לא ברור לי למה הפיצ'ר הזה קיים בכלל. גם עניין הפוקוס סודר, ונראה שהנוט 20 אולטרה על כל המצלמות שלו, יודע לעשות פוקוס בצורה הרבה יותר טובה מה-S20 אולטרה שדי פישל בזה. בצילום וידאו גם יש לנו מלא אופציות. דבר ראשון, הצילום ב-8K עדיין גימיק מיותר, אין באמת סיבה להשתמש בזה, גם לא ניתן לעבור בין העדשות בזמן הצילום, גם יוצאים קבצים ענקיים שצריך מחשב מפלצת בשביל לערוך אותם, וגם בתאורה לא אידיאלית זה פשוט לא נראה טוב בכלל. צילום וידאו ב-4K נראה אחלה. לא איזה שינוי משמעותי, ועדיין לדעתי הווידאו באייפון נראה יותר טוב, וללא ספק, עדיף לצלם כל הזמן ב-4K, ככה אפשר לעבור בין כל העדשות ומקבלים ורסטיליות הרבה יותר גבוהה. יש לנו גם את האופציה לצלם במצב פרו, שבו ניתן לשלוט ביותר פרמטרים של המצלמה. אני אישית לא חסיד של מצב פרו וידאו בטלפון, אולי בגלל שאני רגיל לצלם עם מצלמות וידאו מקצועיות. בעיקר מרגיש לי שהיתרון של צילום וידאו בטלפון זה השליפה המהירה והתוצאה הטובה שלא צריך לעבוד קשה עבורה ובמצב פרו זה פשוט מסבך את העניינים. יש לנו גם אופציה לצילום וידאו עם עומק שדה כזה שיש טשטוש של הרקע מאחורה שמבחינתי זה גם גימיק ופחות רלוונטי. מצלמת הסלפי סך הכל לא רעה עדיין יש הרגשה כזאת של החלקת פנים כזו או אחרת אבל סך הכל התמונות סבבה לגמרי אוקיי, okay, אז יש לנו יתרונות, אבל יש גם חסרונות, והחסרונות האלה כואבים ביותר. בצורה מסוימת כל החסרונות מתקשרים אחד לשני, מה שתמיד מחזיר אותי לדגם שנמכר בארץ, ונתחיל מהמעבד. האקסינוס 990 נותן תוצאות פחות טובות מהסנאפ דרגון 865 פלוס, וזו עובדה שאין איך לסובב אותה. לשם הבהרה אני צריך להגיד שמאז סרטון פתיחת הקופסה שעשיתי היה עדכון שתיקן משמעותית את התוצאות בגיקבנץ' מה שמצמצם את הפער אבל עדיין יש פער. הבעיות העיקריות שאני מצאתי שנובעות מהמעבד הן דבר ראשון חיה סוללה. בשימוש אינטנסיבי של משחקים ניווט, גלישה ושיחות טלפון הגעתי ל-4.5 שעות מסך בזמן שבחו"ל ראיתי תוצאות טובות בהרבה הרבה יותר. הבעיה השנייה היא ההתחממות קשה לי להשוות את זה לגרסת הסנאפ דרגון כי פשוט אין לי אותה אבל למגע יד מרגיש שהנוט 20 אולטרה מתחמם מהר מאוד לפעמים גם מפעולות ממש ממש פשוטות או שגרתיות אז התקנתי אפליקציה שמודדת את החום הפנימי של הטלפון במצב המתנה הוא עומד על ממוצע של 36 מעלות וברגע שמתחילים לעבוד איתו הוא עולה מאוד מהר ל-42 מעלות פלוס מינוס פעולות מאוד בסיסיות ואז מאוד מהר בפעולות מורכבות יותר, הוא יכול להגיע לכמעט 50 מעלות. עכשיו שוב, אני לא יודע אם הסנאפ דרגון ייתן לנו תוצאות טובות יותר, אבל זה בהחלט לא נעים לעבוד איתו בלי קייס שמבודד את החום מהיד. יאמר לזכותו שפתיחת אפליקציות עובדת מאוד מהר, ולא מצאתי איזשהם לאגים קשים בזמן התפעול, וגם משחקים רצו עליו ללא כל בעיה, אז הביצועים פה הם סך הכל בסדר, מלבד כמובן ההתחממות של המכשיר. עוד עניין פה הוא לגבי זיכרון הרם, שאלה שעלתה אצלי וראיתי אותה גם עולה בהרבה תגובות ודיונים בקבוצות ובכלל. האם אנחנו באמת צריכים יותר משמונה גיגה רם? אז דבר ראשון אנחנו צריכים. כי אם לא היינו צריכים, אז סביר להניח שלא היו מוכרים לנו גרסה כזאת. אבל החלטתי לנסות לבדוק עד כמה שמונה גיגה יכול לסחוב, ואיפה הקצה שלו. אז באותה אפליקציית CPU ניתן גם לראות כמה זיכרון רם פנוי יש והנוט 20 אולטרה בעבודה השוטפת נמצא על בין 60 ל-70 אחוז מתוך ה-8 גיגה. ברגע שמעמיסים עליו קצת יותר, נגיד מפעילים גם סרטון יוטיוב, גם ניווט, מלא טאבים בכרום, הוא יגיע עדיין לאזור ה-80 אחוז עם פיקים קטנים לאזור ה-90, אבל בהחלט מרגיש שאת רוב הפעולות השוטפות שאנחנו עושים ביום-יום, 8 גיגה רם יעשו בלי שום בעיה. אבל כן רציתי להגיע לקצה, ומיד חשבתי על אפליקציית המצלמה, שבטוח תיקח המון זיכרון, וזה בהחלט קרה. אז גם כשהנוט 20 על אזור ה-70%, צילום של 2-3 תמונות ב-108 מגה פיקסל, ברגע אחד יגרמו לנוט 20 אולטרה לסגור את כל האפליקציות שהיו פתוחות ברקע. עכשיו, ברור לי שזה מצב קיצון. אבל זה מצב שיכול לקרות. בעיקר מעניין אותי אם גרסת ה-12 גיגה יכולה להתמודד עם זה טוב יותר, אבל ל-8 גיגה רם בהחלט יש קצה. אוקיי, לסיכום, בסופו של דבר, מכשיר דגל צריך לתת את הטוב ביותר. כל תעשיית הטכנולוגיה, ההייטק, ובכלל, כל העולם שלנו עובד על שיפור עצמי. על השאיפה שלנו להיות הגרסה הטובה ביותר שאנחנו יכולים להיות. זה מה שמכשיר דגל אמור לייצג. הנוט 20 אולטרה מספר סיפור על הצלחה, על הובלה של עולם האנדרואיד, על דחיפת הגבולות של הטכנולוגיה למקומות חדשים, והסיפור הזה הוא פשוט לא כל כך אמין, ללא המעבד הכי חזק, ללא 5G וללא 12 גיגה רם. עכשיו, אם לא אכפת לכם שהוא לא הטלפון הכי טוב, אז למה בכלל לקנות מכשיר כל כך יקר? יש אופציות זולות בהרבה שיענו על כל הצרכים שלכם. סיבה אחת כן לקנות אותו, היא כאילו להראות לעולם שיש לנו את הטלפון הכי מתקדם של יצרנית הטלפונים הגדולה בעולם. הבעיה היא שעמוק בפנים, אנחנו נדע שהוא לא. בתור חובב טכנולוגיה, אני פשוט חושב שמגיע לנו יותר. נכון, הנוט 20 אולטרה יענה על רוב הצרכים של רוב האנשים, אבל ככה גם עוד הרבה מאוד מכשירים אחרים שעולים הרבה פחות. זה מה שחשבתי על ה 20 אולטרה שנמכר בארץ, אשמח לשמוע בתגובות מה דעתכם, בעיקר אם אתם חושבים אחרת. תודה רבה שצפיתם, ונתראה בסרטון הבא. ביי!